אהלן חברים, שבת שלום לכולם, המצב. אז אני בדרך לווילינגטון, שזה 60 מייל מהליווד. יש מחר בת מצווה לאמילי. עכשיו, אם אכן התקשרה אליי לפני 18 חודשים, שנה וחצי, וסגרה אותי לפני שהתחלתי לשמור שבתות. הבת מצווה מתחילה בשבע בערב, שבת יוצאת 8:22. What we can do. אז לקחתי Airbnb ליד הבית כנסת וליד האולם אירועים. לקחתי עובדים שיעשו את הפתיחה של האירוע ויעשו את ההקמה. נתתי הסברים, המחשבים, הכל אצל וויל, אצל העובד שלי. וככה זה שיש לך מילה.